אני יכולה להגיד עליי, שהטלפון שלי לא מפסיק לצלצל עד שעה אחד בלילה, שאמהות רק בוכות לי כל יום בטלפון. אני כל יום מוצאת את עצמי במקום אחר, ביטוח לאומי, הוצאות לפועל, משרד הרווחה. כל יום אני מוצאת את עצמי רבה עם מקום אחר, עם גוף אחר במדינה. לא יהיה בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג, נקודה. בזכות המעברה, הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו את הזכויות שלהם. בהוצאה לפועל, בביטוח לאומי, במיוחד במשרד השיכון. יש משפחות שהיו גרים באוטו, יש לי משפחות שהיו גרים באוטובוס. ובזכות המאבק שלנו, אנשים גרים בבתים היום. יש לנו הרבה הצלחות. הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו דירות בזכותנו. ברוב שעזרנו להם, הרבה אמהות חד-הוריות, נגמר להם החובות, הם כבר לא חייבים הרבה כסף להוצאה לפועל, עיקולים, מקבלים את הזכויות שלהם, את הנכויות שלהם, בזכות המאבק שלנו. אני אתי חן, ממייסדות קבוצת המעברה. אני צריכה את התמיכה הכספית שלכם לעזור לי, ולעוד הרבה אמהות חד-הוריות. אחד, להמשיך להילחם בכנסת. שתיים, לעזור שלא יהיה פינויים. שלוש, לא יהיו ילדים ללא קורת גג.